כולם גם יראו והכל יהיה בסדר. לא כולם צריכים לדעת שיש לנו קשיים. הגיטרה שלך מסתירה אותה. אז לכי לצד השני. רואים אותה? אני לא אעשה ככה פתאום. לכי לצד השני, שתחליפו מקומות. עזבי. אין לי כוח. אנחנו נדאג שזה לא יקרה. לא, שמי. לא כולם צריכים לראות את הגובה שלה. טוב, אנחנו מתחילים מההתחלה. לא, מה, אפשר לערוק. אפשר לערוך את זה. טוב, שמישהו יגיד מה אנחנו עושים כי אנשים לא יודעים. בסדר, נכתוב בדסקריפשן. תראה לנו את המילים לכולנו. בדיסקריפשן? כן. בדיסקריפשן. דיסקריפשן. אני ארד להחזיק לך את זה? לא, לא, ככה, זה יד שלי פה. במחנה כוכב זורע. זה סתם עוד אור תמידי זורע. שקית לקוביות לוקח. אישה בלי טעם ובלי ריח. והרוב בלי את הלב קורע. איזו מין שלווה ולא הוגים שום דבר. לא הוגים שום דבר. איזו מין קבוצה ועוד שבוע הבא. שני שלדים גירשו את הכהן. מי יש שני? הלך לי הכל באמצע. רגע. עריכה. כן, עד שזה יתחבר בעריכה. כן. נתחיל מאיזו מין שלווה. לא, נתחיל עם שני ואני אקבל שני שלדים גירשו. איזה כהן. נזכרתי לא, די. איך שהיא מתה. יולטה. קונטרול יורסה. מה? זה רק הבוקר, אני לא יכולה לשיר על הבוקר. אוקיי. מקצועית. כן, זה שם המשחק. די. מה יש לכם? יולטה. נראה לי זאת גרוע בפעם השקעת. אפשר די? לא. עכשיו? אוקיי, בסדר. אתה מזכיר לי את המילים. את רוצה להחזיק אותם? כן. לא עשיתי לב שהסתרתי לך את האקורדים. אור בוכה. גם גיטרה בוכה. כולם בוכים בגללך. למה עשית אותו קטן יותר? ככה. לא כולם אוהבים דברים קטנים. זה יסתיים כאן ואנחנו לא נקליט את זה יותר. טוב, צריך להתחיל מההתחלה כי אני לא אצליח להחזיק את זה ככה. יאללה. איזו מין לא משנה, יש לנו את זה כבר פשוט. שני זו מין קבוצה ועוד שבוע שני שלדים גירשו את הכהן. לא בקצב. אתה ממש לא בקצב, כל השיר אבל. סליחה. זה ממש צריך להתחיל משוב. לא, ההתחלה היה בסדר. מין קבוצה ועוד שבוע שני שלדים גירשו את הכהן. לוחם רב עם חרב מדברת. שם
את הגנב בדרך. טוב, לא בדיוק אבל בערך. ברק עושה מסע לכאור בגרך. איזו מין שלווה ולא עושים שום דבר. ולא הורגים שום דבר. איזו מין קבוצה ועוד שבוע הבא מוטי לא מגיע כבר שבועיים. דן חטף דלקת במעיים. שמי נתקע בפקק כבר שעתיים. שוקי מתקן את הארדליים. אני יושב לבד מריץ כתול ולשכנים בגבעתיים. איזו מין שלווה ולא הורגים שום דבר. ולא הורגים שום דבר. איזו מין קבוצה ועוד שבוע הבא המחנה כוכב זורח. לא, זה סתם עוד אופני זורח. זה היה נורא. התבלבלתי, מה אני אעשה? חשבתי אבל שסופר אני להם חושב שפתאום בסוף. אני חושב שאת הבית השני צריך לעשות שוב. מה? את זה. לקח לנו 100 שנה לעשות אותו שוב. לא, כי לא, בואו לא, עכשיו כי התבלבלנו בזה ובזה. בואו לא, נעשה בכוונה אנחנו מההתחלה עד עוצרות. הסוף. בזה וזה אתה אנחנו עושה בכוונה לבד. עוצרות, ואתה בגלל חוסר הקצב שלך מצליח אבל לעשות את זה. בסוף, באמת. וואט? אבל זה נכון. חשבתי שבסוף עושים את האיזונים שלו פעמיים, ואז... אז צריך להבין את זה. גם באיזו משלווה אני חושב שעדיף שאני לא אשאיר את הבית. כי אתה עושה את השום דבר, בסדר. בסדר. אין בעיה. עושה? את שום דבר. דבר? לא, אגיד לא, שום דבר. That's לא, what כן, she שום said. דבר. אוקיי, בסדר. If that's what she said to you, זה בעיה. אבל בכל מקרה. רגע, אבל בואי נעשה... בלוחם, בעכבר ובמריץ חרטה אנחנו... רגע, אפשר רגע. לעשות הכל שוב ופשוט לערוך מה שטוב. כן. רגע, אבל בשיר המקורי יש להם את הקטע, נגיד לפני ששרת זה האחרון, איפה זה הנה זה, נגיד זה, אז לפני שהיא שרה את זה ברגיל, יש מישהו ששר את זה קודם. לא הבנתי. מה? לא פה. מה? זה בפזמונים. לא, גם, לא, פה, בבתים, בזה האחרון. מה? בקרוב לא... איך זה הולך אבל? לא זוכרת. לא נראה. כן, וזה הולך נו, את רוצה נעלה את זה ביוטיוב? מה ואת הבעיה? שרה כאילו, תקני שם שניים בסדר, אז זה לא קריטי. זה יותר יפה. מה? בוא נעשה. לא, אני יודעת על מה אני מדברת. זה כאילו לעשות את ה... אוקיי, שהשרים- אופן יוטיוב. לא, כן, נגיד שאנחנו עושים עוד פגישה בטעם או בלי ריח. לא, זה ברור. מה? ב- נכון. מה? עוד פגישה... תקשיב, זה הולך ככה. עוד פגישה בלי טעם או בלי ריח. והרוק והרוק ליד הלב קורע. כאילו, מתחילה קצת נעשה את זה? לפניי. מה הבעיה? אני בשקט, מה זה? ומה אני אעשה? אתה שר רגיל, אתה שר איתי רגיל. אוקיי, בסדר? סבבה. אבל בזה אתם וזה... לא, זה כבר לבד. כן, רק רק בזה. ברולפליי. רק בזה שאנחנו נגיד- מצליחות לשיר. נגיד אפשר לעשות יעני ששניים משאירים והרוק ליד הלב, והשלישי כאילו את אנחנו צריכים להסתכל לשם. אנחנו צריכים לנתק את זה. לא חייב. זה עדיין מקליט. לא, להסתכל לשם שאנחנו כאילו ככה. לא? זה לא ילך. לא, מדי פעם אתה יכול להרים מבט, זה לא כזה משנה. כן. אנחנו לא מסתכלות. אז הבנת למה התכוונתי? כן. אוקיי. סבבה, נראה לי את תעשי את זה פשוט. את מה? גם בזה את יכולה לעשות את זה. וכאילו, לא בדיוק אבל רק עושה מסע לכאור לא, את בגר. יכולה רק לעשות עכבר בכל החיים שלנו. כאילו. אני עושה את העכבר. עכבר! בכל מקרה, אני עושה את העכבר. סבבה, אז עזבי את זה ואת זה. בסדר. טוב, עושים פעמיים פזמון בסוף ואז תחר. אוקיי. לא, זה הכל, אז זה יהיה נחמד.
הגיטרה שלך בסדר. אתה מחשוף. מה אתה רוצה לנגן ככה? לא, אני רוצה שהוא ירים קצת את המילים. נו, בסדר, אז תרים קצת. אבל אז... לא, אז תשימו אותם כאן. לא מאחורי החרטה. הדבר הזה, כן. תן לי קצת סבר. זה הצבא. המחנה. מה? זה נכון. בסדר, סליחה. מה אתה רוצה? סליחה. אני לא רואה ואני זוכרת. תהיה את המילים ואני זוכרת. סליחה. סליחה. רגע, אני עושה זה לא את לעשות זה. סליחה. ואז. המחנה כוכב זורח, לא, זה סתם עוד אור תמידי זורח. שקית הקוביות לוקח, גישה בלי טעם ובלי ריח, עוד ליד הלב קורח. איזו מין שלווה ולא הורגים שום דבר, ולא הורגים שום דבר. איזו מין קבוצה ועוד שבוע הבא, שניהם ירשו את הכהנת. לוחם רב עם חרב מדברת, שדדו את הגנב בדרך, טוב, לא בדיוק אבל בערך. כבר הקוסם עשה לכאוב בגרת, איזו מין שלווה, ולא הורגים שום דבר, ולא הורגים שום דבר. איזו מין שלווה ועוד שבוע הבא, מותי לא מגיע כבר שבועיים. הרגע אותי מיונטה. למה? מה עשיתי? תצטרכי לעשות הרבה עריכה שכן. מה עשיתי שהרג אותך? לא הבנתי. ההתבלבלות שלך בזה. בסדר, המשכנו. סבבה. זה שולי. מותי לא מגיע כבר שבועיים. דן חטף דלקת במעיים, שמי נתקע בפקק כבר שעתיים, שוקי מתקן את הארדליים. אני יושב לבד מריץ כתול ולשכנים בגבעתיים, איזו מין שלווה, ולא הורגים שום דבר, ולא הורגים שום דבר. איזו מין קבוצה ועוד שבוע הבא, איזו מין שלווה, ולא הורגים שום דבר, לא הורגים שום דבר. איזו מין קבוצה. ועוד שבוע הבא, המחנה כוכב זורח, לא, זה סתם עוד אור תמידי זורח. כל הכבוד לנו! תכי איזה עריכה של 3 שעות? עכשיו צריך חצי לראות. שעה זה מוכן. כן? עכשיו צריך לראות. שלח את זה לעצמך במייל. רגע, בוא, נכבה את זה. כן, זה רעיון. לעצמי? אני אשלח את זה למייל שלך. ונראה את זה בינתיים.
צריך להפעיל את זה במחשב.